אהלן, הגעתם לתוכנית מהיר, טעים, בריא, כיף וקל. אנחנו היום נלמד איך להכין חלב שקדים, שהסיבה שבגללה אנחנו נלמד איך להכין אותו כי הוא מאוד בריא, הוא מכניס המון סידן לגוף שלנו, בניגוד לחלב מהחי שגורם בגוף שלנו לתגובה חומצית וכך גורם להרבה מחלות כמו בריחת סידן, סרטן והרבה דברים שחברות החלב לא ממש רוצות שנדע ואפילו אומרות מידע מוטעה לגביהן כמו שזה טוב לנו לסידן וכו'. מי שרוצה, יש ספר גם שנכתב שנקרא שותי החלב של דוקטור אריה אבני, וזה מי שרוצה לקרוא עוד על הנושא. אז ניגש למלאכה. חלב שקדים מאוד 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 פשוט, כמה רגעים ויש לכם חלב מעולה, מדהים. אפשר לעשות את זה גם עם קשיו ועם הרבה אגוזים וזרעים אחרים. היום נראה איך עושים את זה עם שקדים. אז יש לנו כאן כוס אחת של שקדים מושרים. על כל כוס אנחנו נשים בין 2.5 ל3 כוסות מים. נוסיף 2 תמרים וקמצוץ קל של מלח. המלח בעצם מה שהוא עושה זה שהוא גם מעריך את חיי המדף של זה וגם הוא מחזק טעמים. טוב, נתחיל לטחון את זה טוב טוב. טחנו את זה טוב טוב כמו שראיתם, ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעביר את זה בבד גבינה. אוקיי? אפשר למצוא את זה בחנויות בישול, מאוד פשוט. מי שאין ויש לו בד חיתול גם סבבה לגמרי. זהו. נעביר את זה וממש אנחנו בעצם נפריד בין הנוזלים לבין הסיבים שקיבלנו פה. רגע. זהו, סיימנו. ראיתם? פשוט מאוד. עכשיו נשפוך את זה לקנקן. עכשיו דימה. כל אחד צריך איתו משהו מכין. נהדר. אני ושני מעבירות סדנאות בהתנדבות. אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר. וזהו, שיהיה כל טוב. הרבה בריאות.